ועכשיו להצצה. פעילות ימית של משטרת ישראל היא בעיצומה של עונת הרחצה. המשימות, הגנה על הרוחצים, חילוצים מסובכים ושמירה על חוקי השיוט בים. כתבנו לירן לוי הצטרף לסיור ולא נשאר יבש. מה שלומכם? המרחב הפסטורלי הזה מתעתע. מצד אחד שלווה של ים כחול, ומצד שני מרחב שהוא לא יציב, לא בטוח ומסוכן למי שלא יודע איך להתנהל בו. יחידת השיטור הימי במרחב לכיש שבמחוז הדרומי במשטרה מונה כמה עשרות שוטרים. תקופת הקיץ מביאה את האתגרים רבים ומורכבים. כמו שיש משטרה בחוף, יש אותו דבר משטרה בים. משטרה שעוסקת באכיפה, משטרה שעוסקת בהצלת חיים, משטרה שעוסקת בסדר ציבורי, וגם בסיוע לחיל הים, מתי שאנחנו נידרש לכך. אולי מבחוץ זה נראה כמו יום כיף, אבל מדובר בעבודת שיטור קשה ומורכבת לא פחות מזו של השוטר על היבשה. לפני יומיים קיבלנו קריאה בסביבות 2:30 בלילה על סירת דייגים שהתהפכה בשטח קצה. צוות השיטור הימי מיד יצא מהבסיס למקום. הצוות הרים פצצות תאורה, גילינו את הסירה שהיא הפוכה, כמעט במצב של תביעה. שני הניצולים היו עליה, זעקו לעזרה. הבאנו אותם לחוף, מסרנו אותם לפינוי רפואי. הנה טיוט של חילוץ ימי נוסף של צעירים שנקלו למצוקה במרינת אשקלון. בכבישים זה ברור, אם שותים לא נוהגים. בים מסתבר שזה פחות ברור. אין היום שום חוק שאוסר על שיקורים להשיט ספינה או סירה בתוך הים. מטה שיטור ימי שותף בעניין הזה, ומנסים כמובן להמשיך ולקדם את החוק, שאנשים לא יוכלו לשתות לשוחרה גם בים, דבר שהוא מאוד מסוכן. הקיץ רק התחיל, אבל כאן ביחידת השיטור הימי יודעים שכשאתם מגיעים לחוף הים, אצלם העבודה הקשה רק מתחילה. אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע מה תתקל ואיך תצא מהים. כל מי שמפעיל כלי שיט, אופנועי ים, סירות, יכטות, מה שזה לא יהיה, לנהוג באחריות, לא לסכן את הציבור. אז בפעם הבאה שאתם יוצאים למרחב הימי, הקפידו לשמור על הכללים.